זה כשאני אומרת על עצמי. מה זה תשובה אצלך? כן, לחזור בתשובה, זה לעזוב הרגלים רעים, מעשים מקולקלים. אוקיי. אז תשובה, לפי מה שאת אומרת, זה איך להתחבר לטוב שלי. אני רוצה לחזור לטוב שלי. אני נמצא במצב היום שאני רואה בו כל מיני דברים מפנים, גם טוב וגם פחות טוב, כל אחד והאחוזים אצלו, ואני רוצה לחזור לטוב שלי. אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה להיות בן אדם טוב, אני רוצה לחזור למה שאני רואה אותו כטוב שלי, נכון? זה הרעיון בתשובה. אם אני פוגע במישהו, יש לי חבר טוב ואני פוגע בו, אני רוצה לעשות איזה תשובה, אני רוצה לחזור למצב הטוב שהיה לפני זה. אני רוצה לבוא לתקן את מה ש... אבל העניין העיקרי זה שאני רוצה לחזור לטוב. ולא שאני רוצה עכשיו לבוא, לכתוב לו מכתבים עם פרחים ולשחרר... אנחנו הרבה פעמים נתפסים לדבר החיצוני. ובעצם, אני לא יודע אם הדוגמה הזאת שנתתי עם החברים עסיק ברורה, אבל... מה שאני מתכוון זה שנגיד שפגעתי באיזה חבר, יש לי חבר ממש טוב, אנחנו הולכים, אנחנו לומדים ביחד ושמחים ביחד ולא יודע מה, נהנים ביחד וכדומה. בשלב מסוים, אני עשיתי משהו שמאוד פגע בו, והוא לא עונה לי עכשיו בטלפונים ולא לאסמסים ולא לשום דבר. לא כמו האסמסים שלך שנתקעו לך. סתם, הוא פשוט לא עונה לי יותר. אז עכשיו, אני צריך לעשות כל מיני דברים כדי שהוא יתחיל לענות לי, נכון? אז אני שולח לו איזו הודעה שאני ממש מתנצל, אז שולח לו איזה אימייל ו... מדבר עם איזה חבר משותף, תגיד לו שבאמת כואב לי על זה, זה לא סתם, אני עושה כל מיני פעולות. עכשיו מי שרואה את זה מהצד יכול להגיד, אני יודע מה זה, אני יודע מה הקטע. צריך לעשות כל מיני פעולות כאלה, צריך עכשיו ללכת, צריך... מה זה תשובה, או מה זה רצון לעשות קרבה או סליחה, זה אומר שצריך ככה, לשלוח הודעה ב-SMS, אם עוברים 25 דקות ולא התקבלה תשובה חזרה, פקס או אימייל, ואם זה לא עובד, צריך למצוא חבר משותף, עדיף שלושה, שכל אחד יעביר את המסר שלך, ואז זהו. ובעצם, הבן אדם שיסתכל מהצד, הוא פספס את כל הקטע. הוא פספס את מה אני רוצה לעשות. אני באמת רואה שהמצב שנמצא בו עכשיו הוא לא מצב טוב, כי עכשיו אני בריחוק מהחבר הזה, והוא רואה, אם הוא היה מעמיק בזה, הוא היה רואה שמה שאני רוצה זה לחזור חזר לטוב שלנו, לחזור חזר לחיבור שלנו, למקום שבו היינו קרובים, ולכן עשיתי את זה. זה כמו להבדיל, לא יודע אם להבדיל, אבל זה כמו שבן אדם מסתכל, בן אדם שלא יודע מה זה רפואה, והוא מסתכל והוא רואה איזה מישהו שמתחיל לחתוך לו את הבטן, לעשות לו כל מיני דברים, הוא אומר, טוב, זה באמת, באמת דבר נורא והיום מה שקורה פה. צריך להאמין אותם לדין, לא יודע, הבן אדם הזה עם שכתוב על דוקטור זה, הוא רוצח, הוא... ובעצם הבן אדם שהגיע לאותו בית חולים לזה, זה היה לו באמת איזושהי בעיה, תוספתן מודלק, לא יודע, איזושהי בעיה. טיפלו בבעיה הזאת, או לא יודע, סתם נגיד רפואים סינים, מישהו לא יודע מה זה רפואה סינית, רואה בצד בן אדם שדוקרים אותו עם החטים, אומר בוא נה, הוא משוגע, לא יודע אם משוגע יותר, הבן אדם בא, תוקעים בו, מסכים שיתקעו בו מחטים, משלם על זה כסף, והסדיסט הזה הוא תוקע בו מחטים, זה נראה למי שלא יודע מה קורה שם, נראה דבר נורא. מי שמתייחס רק לפן הטכני של הניתוח שנתתי בתור דוגמה, או לפן הטכני של הרפואה הסינית, או לפן הטכני של סליחות או תשובה, זה לא הגיוני, הבן אדם משוגע, מה קורה פה? אתה הולך לבית כנסת בבוקר, רואה מישהו לוקח איזה חתיכת חיה, קושר עצמו על היד, ועוד אומר לאנשים אחרים, זה שמאל לימין, איך... נראה מאוד מאוד מוזר. אבל זה כשאנחנו מסתכלים על החלק החיצוני. כשאנחנו מתחילים להסתכל על החלק הפנימי, אז אנחנו מבינים שהחיצוני הוא משרת את הפנימי. לא הפוך. זה לא שאני עושה משהו חיצוני, ואומר, טוב, בואו ננסה להכניס את זה איזושהי... משהו פנימי, אלא בעצם החיצוני הוא משרת הפנימי. אי אפשר לעשות תשובה על משהו אם אתה לא מתכוון לזה. אם אני בא אליך וציירתי אותך מאוד ואני אומר לך, כמו שהבן שלי הקטן לפעמים אומר שאנחנו מכריחים אותו לעשות תשובה, לבקש סליחה מאחותו, זה משהו כזה, סליחה. אז זה לא, אז היא כמובן לא מתרצה מזה, זה לא מעניין אותו כך שאומר סליחה. וגם אם אני אבוא אליך וזה, אז זה שאני עכשיו אקום בבוקר בחמש ואגיד הסתירות במהר ובכלל לא יהיה אכפת לי בכלום, אז אולי זה טוב גם, אני לא רוצה להגיד שזה לא טוב, אבל זה לא הכוונה. לא רק זה, עד כדי כך שבאחד הספרים, ראיתי את זה בכמה מקומות, נדמה לי שאחד מהם זה היה יסוד ושורש העבודה,
הוא כתב על זה שאנשים עושים תיקונים. יש בשבוע תיקון, בשנה רב יש תיקונים שהם מקובלים, תיקנו תיקונים של לקרוא כל מיני חלקים מהתורה ומהזוהר. אנשים יושבים כל הלילה וקוראים את זה במהירות, כי זו כמות כל כך גדולה של טקסט שהם לא מספיקים, כמה שיותר מהר להספיק את זה. אז יש כאלה שעושים את זה מהר, ויש כאלה שלוקחים רק חלק ועושים, כל אחד והעניין שלו. אז כתוב, היסוד השורף של העבודה כותב, שמאלה שקוראים כל כך מהר וחותכים את המילים, מתחילים להגיד את המילים בצורה מבולבלת מרוב מהירות, וחותכים את המילים ולא גומרים את המילים וכדומה, אז הוא לא בטוח אם זה תיקון, או שצריך לעשות תיקון על התיקון הזה. זאת אומרת שאם אני בא עכשיו ומעליב מישהו, פוגע באיזה חבר מאוד טוב שלי, ואחר כך שולח לו איזה אס-אמס כזה של, טוב, אני מקווה שסלחת לי כבר וזה, אז הוא כבר חיכה איזה יומיים לאס-אמס הזה, וכשהוא קיבל אותו הוא עוד יותר התבאס ממנו. כי הוא רואה שבכלל לא אכפת לי, שבכלל לא קלטתי שיש פה איזה בעיה. אמרתי לו, סליחה אחי, טוב, תמחל לי ראש השנה עוד מעט, תמחל לי וזהו. יום כיפור עוד מעט, תמחל לי וזהו. אבל מה, בכלל אתה רואה אותי בכלל, אתה יודע מה עשית לי, אתה יודע אם פגעת בי, איך פגעת בי? אז כל הנקודה הזאת היא, זה עניין של חיצוניות ופנימיות. שאני צריך להבין קודם כל בפנימיות מה אני רוצה. מה העניין שלי עם התשובה הזאת? מה העניין שלי עם החודש שלול הזה? מה העניין שלי עם ראש השנה? מה אני רוצה? לא מה מכריחים אותי לעשות, אנחנו כל כך רגילים. טוב, מה עושים? מכירים את זה? אתה מגיע לאיזשהו מקום? טוב, מה עושים פה? לא משנה מה זה, זה לא משנה אם זה דתי, חילוני. בן אדם מגיע לחופשה, לא יודע, בקלאב מד. אוקיי, מה עושים פה? לא יודע, כלום, שב. עושה מה שאתה רוצה. לא, אבל מה, יש פה סדר יום, מה קורה? מתי... אז משהו כזה שתכנתו אותנו, שכל מקום שאנחנו מגיעים אליו, אנחנו צריכים לדעת מה עושים שם. אז גם על חודש אלול, אנחנו שואלים מה עושים, איזה זה, מה העניין, סליחות, זה. ראש השנה, סימנים, כל מה שקורה. אבל באמת, העניין זה למצוא מה אנחנו רוצים. מה הרצון שלנו? למה אני רוצה תשובה בכלל? למה אני רוצה את החודש הזה? אתה רוצה אותו חודש, לא צריך אותו. ואם אנחנו מעמיקים בזה בכל דבר, בכל אחד ממועדי ישראל, בכל אחד מהזמנים הקדושים, שאנחנו עוברים דרכם, יש עניין מסוים בנפש שלנו. יש עניין שאני רוצה את זה. יש עניין שזה טוב לי. זה לא איזה משהו שאני עושה כי זה נחמד או לא יודע, או צריך, אלא יש פה איזה עניין שהוא קשור אליי. והעבודה שלנו היא בעיקר, לפחות ככה נראה לי, לראות מה הקשר. כן, תרתי משהו, מה הקשר? מה העניין פה בכלל? ואיך אני מתקשר לזה? ואיך זה נותן לי משהו? אז השאלה היא מה התשובה? וזו שאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו, מה התשובה? התשובה זה מלשון לשוב. לשוב, לחזור למשהו. לאן אני רוצה לחזור? פעם איזה מישהו אמר לאבא שלי, הוא אמר לו, הבן שלך לא חזר בתשובה. אז הוא אמר לו, למה? מה זה? בגלל שהוא לא היה דתי לפני זה, הוא נולד בבית חילוני. ועכשיו הוא פתאום נהיה דתי. אבל זה לא שהוא חוזר להיות דתי. הוא סתם היה חילוני, ועכשיו נהיה דתי, אז הוא לא חוזר בתשובה. אז אבא שלי אמר לי את זה, חשבתי על זה קצת. ומה שהבנתי זה שלכל אחד בלב שלו, בפנימיות שלו, בחיבור הפנימי שלו, יש איזו ידיעה שאפילו היא עמומה, יש ידיעה בפנים של הטוב הזה. הטוב הזה שאנחנו רוצים לחזור אליו. זה לא משנה איך תקראו לזה, יש איזה טוב כזה שאנחנו רוצים לחזור אליו. וזה המהלך של לחזור בתשובה. בגלל זה בן אדם גם, זה לא שבן אדם עכשיו שם פתאום כיפה, או חצאית, כל אחד וה... מה שהוא צריך זה מקובל בסביבתו. סממנים חיצוניים. מה זה? סממנים חיצוניים. כן, זה לא שבן אדם פתאום שם את הסממן החיצוני ואז הוא נהיה חוזר בתשובה. אלא תשובה זה איזושהי הבנה שאני הולך באיזשהו תהליך. אני הולך בתהליך, אני הולך ומעמיק, אני הולך ומעמיק, אני הולך ומתחבר הטוב שלי. אני הולך וחוקר ומחפש, איפה הטוב? איפה הטוב הזה? טוב, הנה, מצאתי טוב, חזרתי בתשובה. יופי. עכשיו יש מושג שנקרא תשובה על תשובה. מה זה תשובה על תשובה? תשובה על תשובה זה אומר שאני, אוקיי, מצאתי טוב. אבל עכשיו אני רוצה למצוא עוד יותר טוב.